דרך נוספת לעזור לנו להתמודד עם כל המצבים שאנחנו עוברים, הניסיונות, הקשיים, ההתמודדויות הרגשיות שעוברות על הדור שלנו, זה ההתקשרות עם הצדיק. רבנו אריה הקדוש כותב בהרבה מקומות, ובפרט בספר שנקרא שער הגלגולים, כותב שהדורות שלנו מאוד מאוד קשה להם להסתדר לבד. מדוע? כי כוח היצר רע כל כך גדול ומתגבר עלינו יומם ולילה במסירות נפש, הוא לא נח, הוא מקווה שהוא יוכל להכריע אותנו. אומר רבנו אריה הקדוש שבדורות האחרונים האדם יהיה לו קשה מאוד מאוד להתמודד לבדו כנגד היצר רע, אבל הקדוש ברוך הוא תמיד מכין תרופה לכל מכה, ולקיים בנו שלא ידח ממנו נידח, ועוזר לנו בוודאי בכל המקומות, בכל המצבים שעוברים עלינו. אומר רבנו אריה הקדוש שאחד הדרכים החזקות והעוצמתיות ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לדור שלנו, לדורות שלנו, זה ההתקשרות עם הצדיק. ברגע שאדם מרגיש קשר ואהבה וחיבור לצדיק, שזה יכול להיות על ידי שאדם מדליק נר לצדיק, על ידי שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, ומזכיר צדיקים שהוא מרגיש קשר נפשי איתם, שאדם מקיים עצות, למשל, אצל רבנו גילה אחד מהיסודות, אחד העצות הנפלאות, רבנו גילה את העניין של התיקון הכללי, השיחה, ההתבודדות, על ידי ההתקשרות עם הצדיק, עצם העובדה שאדם מתקשר עם הצדיק, נשמת הצדיק באה ומסייעת לנו. אנחנו כמובן לא רואים את זה ולא מודעים לזה, אבל כל כוחות הנפש של האדם להתמודד עם מה שהוא צריך להתמודד בא מכוח הנשמות של הצדיקים שבאים ומסייעים לנו. לכן ברגע שאדם מרגיש מצוקה, שידליק נר לצדיק, שיגיד הרי אני מקשר את עצמי, אם יכול להגיד תיקון לכללי, זה גם דבר נפלא מאוד, אפשר ללכת לקברות צדיקים. מה שאדם יכול לעשות בעניין ההתקשרות, זה תועלת גדולה מאוד מאוד לאדם ברוחניות.